פרק ל"ה: הדבר אשר היה אל ירמיהו מאת אדוני בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה לאמור, הלוך אל בית הרכבים ודיברת אותם, והביא אותם בית אדוני אל אחת הלשכות, והשקית אותם יין. ויקח את יעזניה בן ירמיהו בן חבצניה, ואת אחיו ואת כל בניו, ואת כל בית הרכבים. ואביא אותם בית אדוני אל לשכת בני חנן בן יגדליהו, איש האלוהים, אשר אצל לשכת השרים, אשר ממעל ללשכת מעשיהו, בן שלום שומר הסף. ואתן לפני בני בית הרכבים גביעים מלאים יין וכוסות, ואומר עליהם, שתו יין. ויאמרו, לא נשתה יין, כי יונדב בן רכב אבינו ציווה עלינו לאמור, לא תשתו יין, אתם ובניכם עד עולם. ובית לא תבנו, וזרע לא תזרעו, וחרם לא תטעו, ולא יהיה לכם, כי באוהלים תשבו כל ימיכם, למען תחיו ימים רבים על פני האדמה, אשר אתם גרים שם. ונשמע בקול יהונדב בן רכב אבינו, לכל אשר ציוונו, לבלתי שתות יין כל ימינו, אנחנו נשינו, בנינו ובנותינו. ולבלתי בנות בתים לשבטנו, וחרם ושדה וזרע לא יהיה לנו. ונשב בו אוהלים, ונשמע ונעש, ככל אשר ציוונו יונדב אבינו. ויהי בעלות נבוכדרצר מלך בבל אל הארץ, ונאמר, בואו ונבוא ירושלים מפני חיל הכשדים ומפני חיל ארם, ונשב בירושלים. ויהי דבר אדוני אל ירמיהו לאמור, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, הלוך ואמרת לאיש יהודה וליושבי ירושלים, הלא תיקחו מוסר לשמוע אל דברי נאום אדוני. הוקם את דברי יהונדב בן רכב, אשר ציווה את בניו לבלתי שתות יין, ולא שתו עד היום הזה, כי שמעו את מצוות אביהם. ואנוכי דיברתי עליכם השכם ודבר, ולא שמעתם אלי. ואשלח עליכם את כל עבדי הנביאים, השכם ושלוח לאמור, שובו נא איש מדרכו הרעה, והטיבו מעלליכם, ואל תלכו אחרי אלוהים אחרים לעובדם, ושבו אל האדמה אשר נתתי לכם ולאבותיכם, ולא הטיתם את אוזניכם, ולא שמעתם אלי. כי הקימו בני יהונדב בן רכב את מצוות אביהם אשר ציוום, והעם הזה לא שמעו אלי. לכן כה אמר אדוני אלוהי צבאות, אלוהי ישראל, הנני מביא אל יהודה ואל כל יושבי ירושלים את כל הרעה אשר דיברתי עליהם. יען דיברתי עליהם ולא שמעו, ואקרא להם ולא ענו. ולבית הרכבים אמר ירמיהו, כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, יען אשר שמעתם על מצוות יהונדב אביכם, ותשמרו את כל מצוותיו, ותעשו ככל אשר ציווה אתכם. לכן כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, לא יכרת איש ליונדב בן רכב עומד לפני כל הימים.